אוקיי, בזמן שאני ככה בשעתיים האחרונות הסתכלתי על הרצאה נוספת ביוטיוב בעניין של חוסן וטראומה, בגלל שאני גם עושה פעילויות נוספות של תמיכה באנשים בתקופה שלנו, וראיתי פרסומת שמאוד מצא חן בעיניי, אז אנחנו נתחיל עם זה, אשים את הפרסומת הזאת ואז נתחיל לדבר. אז אני עושה share גרגירי הקפה מציקים. עכשיו, אחרי שעשיתי share אנחנו נלך לפה. לא להתייחס ל-14, זה לא הקאפ אוף טי שלי, אבל יש פה משהו נחמד. בואו נראה את זה. בואו נראה את הברכה של עם ישראל לחיילי צה"ל. אתם רואים את המסך? אתם שומעים אותי? אוקיי, רוצה לכם לראות את זה כבר? לא. אוקיי, אז אני בחרתי לפתוח עם זה שקצת נתחיל באווירה של ביחד. מי שיכול לפתוח את הוידאו, אז אני מאוד הייתי רוצה שכן, שאני אוכל לראות את התגובות שלכם ואת השפת גוף שלכם בזמן שאני נותן את ההמלצות שלי. זה מאוד יעזור להדרכה שנעשה פה הערב. אז שמי יורם ראובני, אני ביום יום מנהל את מרכז אתרוג בחדרה, שזה מרכז לטיפול פסיכולוגי, הדרכת הורים, אבחונים, ואני מטפל באנשים במגוון בעיות. מאז שהתחילה המלחמה אני עוסק בחיזוק החוסן בתוך משפחות, תמיכה באנשים שעוסקים בעזרה למשפחות, ואני מאוד שמח לדבר איתכם ההורים. זה משהו שעשיתי בעבר הרבה מאוד, קבוצות הורים, עשיתי מאוד קבוצות הורים, ועכשיו אני שמח שאני יכול לחזור לדבר עם הורים, כי אני מאוד אוהב את זה. יש הרבה דברים טובים שאפשר לעשות בקבוצות כאלה והרבה כלים מעשיים. אני מקווה שתוכלו להרגיש את זה היום. תודה על התזכורת יערה, באמת יש פה שני אנשים שלא הייתי מכניס להם והיית מזכירה לי בבית בו. נהדר. אוקיי. אז אני גם עובד סוציאלי, אני גם יודע לעשות טיפול דינמי, גם טיפול קוגניטיבי התנהגותי, ובעניין של הורות והורות לילדים בגילאים שאנחנו הולכים לעבוד איתם, יש הרבה מה לתת להורים. אני מעדיף, במקום להגיד לכם ולהרצות לכם מה הדברים הנכונים, דווקא לעבוד הפוך. אתם תגידו לי מה אתם צריכים, כל אחד מהמשפחות או מההורים שישאל אותי שאלה, אני אתחיל להסביר לו לגבי השאלה הספציפית, וככה אני אתן לכם את כל הכלים, זה יהיה יותר מעניין ופחות הרצאתי ויותר חווייתי. בסוף המפגש שלנו אני אעשה לכם אני אראה לכם איזושהי תמונה, ודרכה אנחנו נוכל לחזור על כל מה שלמדנו. אני רוצה להגיד לכם שבזמן שאני מדבר איתכם, יש לי כאן מצלמה שמצלמת רק אותי, כי אני רוצה שאת כל הדברים שאני אומר לכם, אני רוצה אחרי זה לשדר את זה להורים נוספים שלא הצליחו להגיע היום. אז המצלמה מצלמת רק אותי, זה לא מצלמה של הזום. אוקיי, ונתחיל. אז כבר אני חושב שמישהי אמרה שיש לה דברים לשאול אותי, אז נתחיל, ננסה לתת לכולם את הבמה. מי שרוצה להתחיל או מי שרוצה להתחיל, שירגיש בנוח. יש לי מצב קצת מסובך.
הילדה שלי בת 4.5. אחת הבנות מהגן שלה נחטפה. היא כבר עוד לפני כל הסיטואציה הזאת מאוד פחדה ללכת לישון לבד. הייתה מבקשת שישבו לידה כשהיא ישנה, ומאז שהתחיל כל המצב היא עוד יותר בחרדה. עוד לא סיפרתי לה שום דבר, אבל היא כן שואלת על חברים מהגן, פגשנו כמה חברים מהגן. היא יצאה לה לשאול על הילדה הזאת, והצלחתי איכשהו להעביר הלאה לילדים אחרים, אבל זה יגיע. אוקיי. מה זאת אומרת היא עשה לה לשאול על הילדה הזאת? היא חברה שלה במיוחד? איך היא שאלה עליה? אני פוגשת אותה. אוקיי. היא שאלה את מי פוגשים, סיפרת לה שפוגשים את אחד הילדים מהגן. כן. ואז שאלה אם היא נקבע מחר, והתחילה להעלות הצעות לאיזה ילדים היא הייתה רוצה לפגוש, ושאלה בין השאר גם עליה. זה יגיע, היא תשאל למה אותה לא פוגשים. אוקיי. איפה אתם גרים? ביבנה. ביבנה. והילדה מהגן שנחטפה, היא ביקרה שם משפחה? היא הייתה שם אוקיי. כן. אוקיי. עכשיו שאת מספרת לנו על זה, מה מידת המתח שלך? מ-1 עד 10? מאוד גבוה. אוקיי, מ-1 עד 10 מה הציון? האחות היא חברה, יש שם הרבה נפשות שאנחנו מכירים. אוקיי, אני שואל אותך, אני רואה את השם משפחה שלך לוי, אני לא יודע את השם שלך, אז אם בא לך תגידי לי. אני שואל... מה? רעות. רעות. אני שואל אותך מה מידת הלחץ שלך כרגע, מ-1 עד 10? גבוה, 10. 10, אוקיי. הלחץ שאת מרגישה עכשיו, איפה הוא בגוף? הוא בחזה, הוא בבטן, הוא בידיים, הוא ברגליים? פלג גוף עליון. אוקיי, מצוין. מה שאני רוצה עכשיו, אני רוצה שתיקחי נשימה עמוקה, נשימה שרפתית. תכניסי הרבה אוויר ותוציא אותו לאט, לאט, לאט. תעשי את זה ככה שאת מריחה פרח, מריחה את הפרח, ואז מחבה נר. בואו אתם יכולים להצטרף כולם. בואו נריח כולם פרח, גם רעות, עמוק, ולכבות נר. מעולה. מעולה. כשאנחנו בסטרס, כמו שרעות נמצאת עכשיו, וכולנו בתקופה האחרונה, הגוף שלנו נמצא במצב הישרדות. ואם אנחנו נושמים את הנשימה שהראיתי לכם, בעצם הנשימה אומרת לגוף, אתה לא במצב של סטרס, תרגע, בצורה מכנית. זה משהו מאוד פשוט שמוריד את הסטרס. איך הלחץ שלך עכשיו? הוא אותו דבר, יותר גבוה, טיפה יותר נמוך? אולי טיפה יותר נמוך. אוקיי, בסדר גמור, בסדר גמור. העניין של הפרח והנר זה משהו שגם אפשר לעשות עם הילדים, שמאוד בלחץ, אז להריח פרח ולכבות נר זה כבר כלי אחד שתיקחו, שהילדים מאוד לחוצים לעשות את זה. הילדה שלך בת 4.5, יש לה עוד אחים ואחיות? אח קטן. בן כמה? שנה וחצי. שנה וחצי. ואת אומרת שלפני זה גם היו לה איזה שהם חרדות? בעיקר דברים, אתה יודע, של בואו תישארו איתי עוד קצת במיטה, תשתשבו איתי עוד קצת, אולי מישהו ייכנס, אולי מישהו רע ייכנס, אבל כאילו דברים שקל להרגיע היה יחסית. ובימים האחרונים היה איזה רגע שהייתה במתח או בחרדה? אני לא חושבת. אפילו סביב משהו שהוא בדרך כלל קורה לה? לא, היא לא מאוד מרגישה את זה. אין אצלנו מזלי הזקות ודברים כאלה. בעיקר את זה שהיא מרגישה ש... אוקיי. היא מרגישה שכולם סביבה במתח? איך את רואה את זה? יותר בכי, יותר התפנקות, יותר חיבוקים, יותר... בסך הכל... אז ברגע שהיא רוצה יותר בכי ויותר חיבוקים, את מקשרת את זה לזה ששאר המשפחה בלחץ? זה כאילו קורה אחד לאחד? כן. את יכולה לזכור אירוע כזה? כן. יופי. הלכנו לבקר את סבא וסבתא שלה, שגרים פה ליד, מתארחים אצלם כרגע משפחה מאופקים, והיה להם מאוד קשה להבין למה המשפחה מאופקים נשארת לישון אצל סבא וסבתא, אם אין להם מקלט, או למה הם בעצם באו, כי עד עכשיו הם לא באו באף מבצע. אוקיי. היה לה קשה להבין, את מי היא שאלה? אותי. אוקיי, ומה אמרת לה? אמרתי לה שזה... זה להדרכת הורים.
והמקווה. אוקיי, מי שמדבר עכשיו, תעשה במיוט, אם אתה רוצה לדבר אל החבר'ה בתוך הבית. סליחה רעות, תמשיכי. אמרתי לה שיותר מסוכן, והיא יודעת גם שיש דודים שהתגייסו למילואים. ובגלל שיותר מסוכן, העדפנו שהם יבואו אלינו, כי אצלנו יותר בטוח. אוקיי, אז יש אצלכם אורחים מאופקים? אצל סבא וסבתא אורחים מאופקים, ואצלנו בת זוג של אחד האחים שמגויס. אז כדי שואלת למה הם לא הולכים הביתה, אין להם ממ"ד, ואז את אומרת לה שיש, איך אמר? יותר... שאצלכם יותר בטוח. ואז מה הייתה התגובה שלה? היא מאוד שמחה, היא רצתה שנשארו אצלנו. אוקיי, אז איפה המתח שלה ניכר פה? היא אחרי זה הייתה מאוד עליי, מאוד צמודה אליי, מאוד קרובה אליי, בואי איתי לפה, תשחקי איתי כאן. אוקיי, אז היא גם הייתה יותר שמחה וגם היא הייתה יותר נידית? כן. אוקיי. עכשיו, תראי, כרגע, כשאת מדברת איתה על המצב מסוכן ויש כאלה וכאלה, מה שהכי חשוב עבורה זה כמה את במתח. זאת אומרת, ככל שאת תתווכי לה את מה שקורה בצורה שאת יותר רגועה, ככה היא תהיה יותר רגועה. הרי היא חשופה למה שקרה בדרום, או מול החברה שלה, דרך הקשר איתך. למה שקרה לחברה שלי. אין לה מושג, אני לא יודעת. כן, אבל את כבר איצ'ית, את כבר בחוסר שקט, את כבר... אז אפילו שהיא לא יודעת למה, היא חשופה למה שקרה לחברה שלה דרך הלחץ שלך. היא לא יודעת מה קרה, היא לא מבינה מה קרה, אבל היא רואה שאת בחוסר שקט. בעצם הדבר הראשון שאני רוצה לומר לך, רעות, זה כשאת מדברת איתה, למשל ששואלת על למה הם פה, או כל דבר אחר שתשאל, אפילו ויגיע המצב ובו היא יוודע לה ותשאל אותך על החברה, את צריכה להגיע למצב הזה שבו את רגועה. אם זה בעזרת הנשימות שעשינו, או בעזרת כלים נוספים שאולי בהמשך ההרצאה אני אלמד, את צריכה להיות מבוסתת ורגועה, ואז דרך איך שאת מדברת על זה, היא תיקח את זה אליה. אוקיי, אבל מה עונים על השאלות האלה? אוקיי, איזה שאלה למשל? אם היא בטוחה שם, אם נותנים לה לאכול, אם היא ישנה, וההורים שלה לא דואגים לה. אוקיי. אז מה נראה לך שתגידי לה? אני לא יודעת. למישהו מהקבוצה יש רעיונות? מה להגיד? אם הבת של רעות תשאל אותה על חברה שלה שנחטפה? אני הייתי מתחיל ואומר, זה טוב שאת דואגת לה, סימן שאכפת לך, את חברה טובה. זה להתחיל באיזשהו, לתת לה חיזוק. קצת לבסס את הטוב שיש בה. אחרי זה הייתי אומר לה שאת מקווה שהיא בטוחה ושמטפלים בה טוב ושאת יודעת שיעשו הכל כדי שהיא תחזור לפה. ואת לוקחת נשימה עמוקה ונשארת רגועה. ואת מסתכלת עליה ורואה מה קורה לה, איך היא ואיפה היא. לא להוסיף הרבה מילים, לא להוסיף הרבה פרטים, לראות איך זה משפיע עליה ולראות איך היא מגיבה. מה לדעת איך היא תגיד עכשיו? אוקיי. תמשיך, יהיה לה עוד שאלות. עוד שאלות על מה קורה שם, מה קרה. כל שאלה שהיא שואלת, את עונה בצורה שמשדרת רוגע וביטחון. עכשיו, בשלב מסוים את יכולה להגיד לה, את יודעת, בואי נכתוב מכתב או נצייר ציור שיחזק את החברה שלך. מה שחשוב, שהיא תהיה בעשייה, שהיא תהיה בעשייה שתוציא אותה מתחושה שהיא לא יכולה לעשות כלום, וגם בעשייה שהיא חיובית. זאת אומרת, אם יגיע מצב שהיא תשאל אותך, אז א', את עונה לה תשובות קצרות שמשדרות ביטחון וחוסן, ואת גם מזמינה אותה לעשות משהו אקטיבי, כמו לכתוב, לעשות ציור, שיהיה אפשר, כשיהיה אפשרי אז לשלוח לה. אז באופן הזה את עוזרת לה להתמודד עם המצב, גם על ידי החיזוק שאת אומרת לה שהיא חברה טובה, גם על ידי התשובות של הביטחון שהן קצרות, וגם על ידי העשייה שהיא עושה. אלה שלושה דברים מאוד מאוד חשובים. אוקיי? רעות. שימי לב
לא לתת לה פרטים שהיא לא שואלת עליהם, ולא להוסיף לה פרטים שהיא לא צריכה לדעת. תמיד תעניש בדיוק למה שהיא שואלת. בדיוק למה שמעסיק אותה. אוקיי? יופי, מעולה. עוד שאלה? אני אתן לעוד כמה אנשים לשאול אותם. בתקווה שאנשים אחרים רוצים לשאול. אוקיי, אז בואו נראה. עוד שאלות. זה בסדר אם יש שאלות פחות devastated מאשר של רעות. אם יש שאלות קטנות, רעות שאלה שאלה גדולה. אז אם יש מישהו אחר שאלות יותר קטנות, אנחנו ממש נקבל אותם בברכה, זה בסדר. אתם יכולים לשאול שאלות גם, לא על המשפחה שלכם, גם על המשפחה של השכנים, שראיתם דברים מטרידים והייתם רוצים לתת להם עצות. אפשר לשאול שאלה? בוודאי. פשוט הבת שלי, בת 5.5, והאמת שתמיד היא הייתה ככה חרדתית מהאזעקות, ובאמת רצינו לעשות עם זה איזה משהו, ופשוט המלחמה הזאת קרתה. וכל פעם שיש אזעקה היא פשוט חוששת לצאת מהממ"ד, היא כאילו נכנסת לממ"ד ואומרת לי, אמא בואי תהיי בפנים, אני לא רוצה לצאת, אני מפחדת, היא שומעת בומים, היא נלחצת, אפילו כשזה לא אזעקה, סתם רעשים, כאילו של רכב שעובר. כאילו זה הכניס אותה ממש לחרדה יותר ממה שהיא הייתה עוד קודם לכן. ואנחנו לא כל כך יודעים איך להתמודד, כאילו איך לעזור לה לצאת מזה, כי כשהיא נמצאת, כשזה קורה ויש אזעקה, אז היא נכנסת לממ"ד ומסתגרת שם ויכולה להיות שם שעה ושעתיים עד שהיא כאילו מרגישה, אוקיי, אני מרגישה כאילו מספיק בטוחה לצאת מהממ"ד. אוקיי. אנחנו לא, כאילו זה מצב הזוי שאנחנו נמצאים בו. נכון, זה באמת מצב לא רגיל, מצב בלתי אפשרי שהוא מאוד מורכב. המילה הזוי היא בהחלט רלוונטית. ובתוך התנאים האלה אנחנו צריכים להוציא מעצמנו את המיטב ואת החוסן כדי שנוכל לחצות את זה בשלום, כי ימים יותר טובים יגיעו. יש לך ילדה בת 5.5 שאמרת שהיא סובלת מחרדות בדרך כלל, ומאז האזעקות והמקלט החרדות התגברו והיא נשארת במקלט. היא הייתה מפחדת מאוד מהאזעקות, כאילו זה הפחד שלה, היא תמיד נגיד היה בתחילת השנה היה תרגיל כזה, בחטיבה הצעירה שהיא נמצאת, היה תרגיל שהם עשו של פיקוד העורף, והיא ממש נכנסה לרעידות, המורה גננת אמרה שהיא ממש לחצה, והיא ממש מפחדת מזה, וזה באמת משהו שהיא מאוד חרדה ממנו, ובצדק, באיזשהו מקום. האמת שאנחנו מנסים כאילו להסיח את דעתה כשזה קורה, יש לנו מדבקות כאלה בקיר בחדר שלה, הממ"ד זה החדר שינה שלהם, שלה ושלך שלה. אוקיי. אז יש לנו כזה מדבקות על הקיר, אז אנחנו אומרים לה בואי נספור כמה צדפות יש בקיר, כמה, כאילו זה מדבקות כאלה של צורות, אז כאילו אנחנו מנסים להסיח את דעתה וזה קצת עוזר. אוקיי. אבל... עכשיו אני אתן לך עוד כמה כלים. אני אשמח. את רוצה להוסיף לשאלה עוד משהו או שאני יכול להתחיל? לא, זהו. אוקיי. במפגש הזה שלנו, אני רוצה לשלוח לכם לינק לספר שנועד בדיוק בשביל המטרה הזאת, ספר אלקטרוני. איפה שמתי את הלינק הזה? שנייה, אני מחפש אותו רגע. וזה ספר שממש עוזר להקריא אותו לילדים, בדיוק כמו הילדה שלך, ליה. אז זה דבר אחד. בואו נראה איפה הספר, איפה הלינק הזה. ספר אינטרנטי והוא חינמי וזה מעולה. קראתי אותו היום והוא ממש טוב. לכן אני רוצה לשלוח לכם אותו. זה נקרא אדם ודייגו? לא, אבל דייגו זה נשמע טוב, מתאים לכולם עכשיו טיול בדרום אמריקה. לא, זה משהו עם טריגר. את יודעת, אולי אני אלך לקבוצת וואטסאפ ששם קיבלתי את זה, ואז אני אעתיק את הקישור שוב פעם, ואז אני אדביק אותו פה בהודעות, ואז כולם תוכלו להעתיק את זה. שנייה. קיבלתי את זה בקבוצה.
של מרכז טוב. רגע. הספר הזה כזה חשוב שאני מתנצל על הזמן שאני לוקח מכם, אבל זה שווה את זה. אוקיי, הגעתי לקבוצה הנכונה, עכשיו נראה את הקישור לספר. הנה, זה הקישור. קליק שמאלי, העתקת כתובת קישור. עכשיו אני אחזור אל הזום, אני אעשה ההודעות. איפה זה ההודעות? צ'אט, בדיוק, זה מה שחיפשתי, זה צ'אט. עכשיו אני אעשה הדבקה. יו, הצלחתי, מבסוט שהצלחתי. אתם רואים את זה? כן. אוקיי, אז תעתיקו את זה, להיכנס לגוגל, להקיש את הכתובת Enter, יש לכם את הספר. אז ליה, איתנו? כן. נהדר, נהדר. עכשיו אני גם רואה אותך, אז בכלל זה טוב. ליה זו הבת שלי. כתוב על המסך ליה. איך קוראים לך? כן. לך קוראים ליה? כן, ליה זו הבת שלי. פשוט היה לזום, אז שינינו את זה, אני נוי. נוי, 100%. לא, אני נוי. את נוי וליה זאת הבת שלך, ויש לך את הכתובת, יש לך כבר ספר להקריא לה. אוקיי. בזמן שאת מקריאה לה את הספר, אם את לא מבינה משהו שכתוב בספר, או רוצה לשאול אותי למה אמרו כך וכך בספר, את יכולה לשלוח לי וואטסאפ, את יכולה... הספר הזה הוא מעולה. שומעים אותך קטוע. אני אומר שבזמן שאת... קודם כל תקראי את הספר לעצמך, הספר טוב, ממליץ לכולם לקרוא אותו, ואז הספר הזה בעצם מה שהוא עושה, הוא נועד לעזור לליה להתגבר על החרדה. יש שם כלים מצוינים. זה סיפור ילדים. זה דבר אחד. זה דבר אחד. דבר שני, כשהיא במתח והיא נמצאת בתוך הממד, או שהיא על המיטה, או שהיא מקובצת, או שהיא בוכה, זה מה שהיא עושה בדרך כלל? מה היא עושה ליה שהיא בלחץ שם? היא יושבת על המיטה שלה, היא באמת מקובצת. אוקיי. כאילו, אני מחבקת אותה. אוקיי. היא מנסה להכיל את הפחד ואת החשש הזה. אוקיי. את מדברת אליה גם? כן, אנחנו מנסים לדבר איתה, אני ובעלי ו... מה את אומרת לה? אני אומרת לה שאנחנו פה, במקום מוגן, אנחנו בממ"ד, הכל בסדר, אבא ואמא פה איתה, כולנו ביחד. ואז כזה מנסים כזה להוציא אותה מזה, אומרים לה בואי נספור את המדבקות שיש לנו על הקיר. בואי נספור כמה צדפים יש, כמה לוויתנים יש, פסי ים, כוכבי ים, כזה מדבקות שיש לה על הקיר, ואז באמת זה מוציא אותה מזה. וכשהזעקה נגמרת ואפשר לצאת מהממ"ד, היא לא מוכנה, היא פשוט רוצה להישאר שם. אוקיי. יכול לקחת לה זמן לצאת מהממ"ד, זה יכול להיות שעה שהיא רוצה להיות שם בפנים עם האייפד, או שאני אבוא להיות איתה, לשחק איתה בתוך הממ"ד, לוקח לה זמן לצאת ממנו. זה בסדר, זה בסדר. תראי, בזמן שהיא מפוחדת ומקובצת, זה מעולה שאת מחבקת, זה מעולה שאת אומרת שבטוח פה, בטוח, והסיכויים מאוד קלושים שיקרה משהו, ואם יקרה אנחנו בטוחים. זה מצוין שאת אומרת לה בואי נספור. הזמנה שלה לפעולה נותנת לה שליטה. זאת אומרת, הסכנה הכי גדולה ברגעים האלה, מה שעושה הכי הרבה חרדה זה חוסר אונים. אז אם את אומרת לה בואי נספור קוביות, בואי נדביק מדבקות, בואי נסדר את הממ"ד, בואי נחשוב על היום הולדת שלך, בואי... שהיא מתחילה לעשות פעילות, איזושהי פעילות כלשהי, זה נותן לה איזושהי תחושה של שליטה. ואז החרדה והחוסר אונים ממש פוחתים. אז את עושה כבר דברים טובים, ואני רק מחדד לך מה חשוב במה שאת עושה.
מה שעוד אפשר לומר, היא מדברת, היא אומרת משהו? היא אומרת שהיא מפחדת מהטילים. אוקיי, מצוין. אני מפחדת מהטילים. את יכולה להסביר ממה את פוחדת לגבי הטילים? את יכולה לשאול אותה את זה? מה היא תגיד? זה מעניין, בוא נשמע אותה. שיפגע בנו. אוקיי, באמת שטיל פוגע זה משהו לא פשוט, אבל אין סיכוי שהטיל יפגע בנו, אין סיכוי שאנחנו ניפגע ממנו, כי אנחנו בתוך הממ"ד. אז את ילדה חכמה, ונכון שטיל זה דבר שיכול לפגוע, אבל אנחנו נמצאים במקום בטוח. על מה עוד את חושבת, ליה? הייתי שואל אותה. מה עוד קורה? תתני לה לדבר, תתני לה לעשות היגיון בתוך הבעלה שלה. להתחיל לעבוד איתה על המחשבות, על מה היא חושבת, מה היה קודם, מה קורה עכשיו, מה יקרה אחרי זה. היכולת שלה לחשוב, תוציא אותה מהלחץ. פחות להגיד לה איך את מרגישה, איפה את מפחדת, זה בסדר לפחד. פחות להגיד את זה, יותר לעבוד על החלק של המחשבות. המחשבות יוציאו אותה מהחרדה. לאו דווקא להסיח את דעתה למשהו אחר, אפשר, אבל ההפך, שהיא תספר איך היא מבינה את מה שקורה לה עכשיו. להגיד שזה כן, זה הגיוני שזה מטריד, ובאמת אפשר להבין אותך, אבל זה מקום בטוח פה. על מה את עוד חושבת עכשיו, ליה? מה עוד מעסיק אותך? תשמעי אותה, תעזרי לה לעשות סדר במחשבות, תפקסי אותה, ואז מה שיעבוד יותר זה יכולת של החשיבה, והחרדה תפחת עוד יותר. יש לך פה כמה כלים, נוי, שמת לב? כן. את יכולה לחזור על הכלים שקיבלת? קודם כל, הספר הזה זה כבר טוב, כי היא מאוד אוהבת ספרים. נהדר. אז אני באמת אקרא אותו ואקריא גם. מעולה. 1, 2. 2, זה אפשר לנסות להסיח את דעתה כמו שאנחנו כבר עושים, ומצד שני אפשר גם לנסות לשאול אותה בעצם, ממה כאילו לדברר אותה. רגע, זה 3. ליה, זה 3, אל תבלגני את הסדר. 2 היה לתת לה תפקידים, לתת לה לעשות דברים, לתת לה עשייה, שהיא תרגיש שליטה. נכון. נכון? ו3 זה לשאול אותה ולעשות לה סדר במחשבות, לעבור את זה לא לחרדה ופחד, אלא לחשיבה ולהיגיון, מה קורה לפני זה, מה קורה אחרי זה. נכון, יש טילים, אנחנו מוגנים, עוד כמה זמן אנחנו נצא, לעזור לה לסדר את הדברים ולשאול אותה מה קורה לה עכשיו, ודרך זה שהיא תדבר, את תביני איפה תעזרי לה לעשות סדר. מה קרה קודם, מה קורה עכשיו, מה יקרה אחרי זה. תשמעי אותה ותעזרי לה לעשות סדר. הארגון של החשיבה תוציא אותה מהחרדה. יש לך 3 כלים, חזרת עליהם עכשיו? אנחנו בסדר, נוי? כן. יופי, נהדר. כל הכבוד, שאלה מצוינת. גם השאלה שלך, נוי, וגם השאלה של רעות. בשמחה. דרך אגב, אם רעות ונוי ירצו לשאול עוד שאלות, זה בסדר. אם מישהו אחר רוצה לשאול שאלות, זה המקום, לכו על זה. וזה שאם נגיד שהיא לא רוצה לצאת מהמעמד, אז לתת לזה את המקום? או, מצוין. בוא נחשוב רגע. יש לי מישהו רעיון שהיא לא רוצה לצאת מהמעמד, לתת על המקום או לא? שאר המשתתפים רוצה להגיד משהו? אני אולי הייתי מנסה לעשות משהו מעניין מחוץ לממ"ד ולגרום לה לרצות לצאת לבד. רעיון טוב. רעיון טוב, משהו אטרקטיבי בחוץ. ולא ללחוץ עליה, אם בא לה אנחנו עושים את זה, שלך נוח תצטרפי אלינו. כן, זה מה שאני בדרך כלל עושה. מעונה, לא, בעצם העיקרון אחד זה לא לחייב אותה לצאת. כן. לתת לה את האפשרות לבחור איפה היא רוצה להיות. בכלל, האפשרות של הבחירה היא מאוד חשובה במצבים שמישהו בלחץ. לתת לו גם את השליטה וגם את היכולת בחירה. זה מאוד מוריד את המתח ואת הלחץ. לכן, ההמלצה שלך, רעות, היא טובה. שתהיה לה בחירה להישאר או לצאת החוץ דרך משהו אטרקטיבי בחוץ. הייתי גם שואל אותה, אני רואה שאת נשארת במעמד. את יודעת למה את נשארת במעמד? עוד פעם, העניין זה שתגיד לך מה היא חושבת, תעשי לה סדר במחשבות. תעביר את זה לרמה של חשיבה. אוקיי? כן. אוקיי? ככל שהחרדה תרד, היא תהיה יותר נוחה לצאת. ככל שתמשי בכלים האלה, היא תצא. כן. אוקיי, יופי של שאלות. נוי. אתם יכולים לשאול כל דבר שקשור בהורות, משפחה, ילדים, יש לכם הזדמנות, אם במצב של היום ואם בכלל דברים של היום עם הילדים. דחו על זה.
גם כשאנחנו מחוץ לבית, היא כל פעם שואלת אותי, אמא, איפה המרחב מוגן שיש פה? לאן הולכים אם יש את זה? כאילו, זה הדבר הראשון שהיא רוצה לדעת. אם אנחנו נגיד, בזמנים האלה, אנחנו לא כל כך יוצאים מהבית, הולכים לחברים, שזה נגיד 5 דקות נסיעה מאיתנו, אז גם בנסיעה היא מפחדת להיות. זאת אומרת, אני לא רוצה לנסוע, אני לא רוצה, כאילו היא מפחדת לצאת מהבית. שזה חלילה לא יתפוס אותנו בדרך. תגידי שיש אזעקה. איך אתם מתנהגים בבית? איך אבא שלה, איך את, יש לה אחים ואחיות? יש לה אח קטן בן 2. אוקיי. שהוא מבין ולא מבין. אוקיי. אבל איך כולכם מגיבים לזה? שיש אזעקה? אז בעלי ממש באיזי שלו, מי שבאמת חרדתי זאת אני. אני לא ממש מראה את זה. אוקיי. תשימי לזה עכשיו יותר דגש. על איך את נראית. תעשי את הנשימות האלה, תעשי את ההמלצות שיש בספר, עלייך. כי הרבה מהחרדה שלה נדבקת ממך. אבל אני לא נכנסת עכשיו בריצה לממד, אני לא עכשיו בסערה או צועקת, אני לא מגיבה ככה, אני פשוט אוספת אותם ונכנסת לממד, אני לא מדברת אפילו. נהדר שאת לא צועקת ולא זה. אבל יש בשפת גוף דברים שילדים חשים, זה עובר, פשוט תשימי לב יותר, תנשמי עמוק, תגידי לבן זוג שלך שקצת ידביק אותך בשנטי שלו, אבל לא יותר מדי שנטי. הוא אומר, יש לנו 1.5 דקות, אז הוא יסגור את החלונות, הוא ייכנס לאט. עכשיו תראי, יכול להיות שהוא מרגיז אותך. אני מנחש פה, ואת צריכה לדבר איתו. את צריכה לדבר איתו לא בזמן אזעקה, ולא בממ"ד. להגיד לו, תקשיב יקירי, בוא נדבר על הסיפור של האזעקות. אני לא רוצה שתהיה בשנטי. אני רוצה שתהיה ענייני ותהיה ביחד איתי, ואל תשחק אותה עכשיו, יש לנו זמן, בוא נסגור. יורדים, זה חשוב בשבילי. אתה רגוע, אבל זה חשוב בשבילי. כי אני מתאר לעצמי שאת רוצה זה וזה, והוא בשנטי שלו, זה לא לעניין. הוא צריך להתחבר יחד איתה. הוא לא לוקח מדי את הזמן, הוא פשוט... אני כבר אהיה בממ"ד, נגיד, כשהיה את היום הזה, יום שבת הנוראי הזה, ממצב של שנה לזינוק, כאילו מ-0 ל-100, אני כאילו, איך שהייתה את האזעקה, אני ישנו כולנו, כבר הייתי בתוך הממ"ד. אני כאילו ברמה כזאת של חרדה ופחד מהמצב הזה, שאולי זה באמת נדבק, אבל באיזשהו אופן, לא במודע אולי, אני לא יודעת. כאילו הזמן תגובה שלי למצב הוא מיידי, והוא קצת לוקח לו יותר זמן, לא עכשיו, לא יודעת. רק פה זה טוב שאת מגנה עליו. אני הרמתי לך להנחתה ואת מגנה עליו, זה נהדר, זה מה שהזוגיות שלכם היא בסדר גמור. זה טוב. הוא פשוט פה, הוא שומע. אתה לידה? אוקיי. נראה לי שגם אם לא היית לידה, היא הייתה מגנה עליך. אני חושב שאם אתם תהיו ביחד בעניין הזה, זה יקל עלייך. כל מה שיעזור לך להירגע זה יעשה טוב. גם אם היית בהתחלה קצת לחוצה, זה בסדר, אפשר לתקן את זה, זה לא שאת יודעת. עכשיו שאת מתחילה יותר עם החוסן ויותר לשלוט יותר להרגיע את עצמך, כל העניין הזה של איך יורדים להזעקה, זה יהיה לך יותר מתוכנן מראש וידוע, תהיה יותר רגוע, זה יקרין להם הפוך, זה בסדר, זה לא שקרה משהו שהוא בלתי הפיך. כן. מה? יופי של שאלות, ליה. תודה רבה. בשמחה. אני שמעתי בשתי משפחות שיש אחים קטנים, אז איך זה מסתדר ביניהם? זאת אומרת, גיל 2, גיל 4, יש שם עניינים סביב האזעקות, או בכלל לא סביב האזעקות, עניינים בין האחים של קינה או כעס או ליטוף יתר, או... יש לכם עניינים במקומות האלה? מישהו רוצה לשאול על זה? אצלי בעיקר שניהם כאילו מאוד רוצים להיות צמודים אליי וקרובים אליי כל היום, אז לפעמים יש קנאה ומשיכות של האח הקטן את האחות הגדולה, דווקא היא מגיבה אליו מאוד יפה, אבל גם היא רוצה קצת. אוקיי.
מה זה אומר מגיבה מאוד יפה? יש לך דוגמה? כן, היא באה להתחבק איתי, ואז הוא רואה אותה מתחבקת איתי, אז הוא מגיע ועושה לה זוזי ומתחיל לדחוף אותה ולמשוך לה בשיער. כן. והיא זזה קצת, והיא באה לצד השני שלי, והיא כאילו מוותרת לו. אבל זה לא פייר. מגיע לה גם. לגמרי. אז מה קורה? היא מוותרת לה והיא נותנת לו, ואת אומרת זה לא פייר, מה קורה בפועל, ברגעים האלה? בפועל אני קצת מעניינת אותו במשהו אחר, וחוזרת אליה, אבל... אוקיי. אני מרגיש פה רעות שיש עניין, תגידי לי אם זה נשמע לך כיוון הזה, יש עניין ללמד אותה קצת יותר להיות אסרטיבית. קצת יותר... מה? הוא דוחף בכוח, זה רק לדחוף את החזרה. לא, אסרטיביות זה הרבה דברים. אבל כשאני שומע את הבת שלך ואני רואה כמה היא טובה, אז אני רוצה להגיד לך, בואי נלמד אותה להיות גם טובה לעצמה. קצת יותר לתת לה כלים באזור הזה. מה את אומרת? זה נשמע לך משהו שרלוונטי? אוקיי. אז הייתי מעודד אותה קצת לשמור על המקום שלה. ואם הוא מושך לה בשיער או דוחף אותה, אז כל משהו שהיא עושה בשביל לשדר לו, don't. כן? ה-don't הזה, זה לא מתאים. אז לעודד אותה. להגיד לה למשל, הוא עושה לך משהו לא נעים, תגידי לה שיפסיק. זה היא עושה. אוקיי. אם הוא דוחף אותך, תגידי לה שזה לא מתאים. תעודדי אותה לשמור על המרחב שלה. זה מאוד מאוד חשוב, וגם זה לא יהיה רע שהוא יבין מה מותר ומה אסור. זה שהוא בן 2, זה דווקא... מה? 1.5 שנה, הוא לא ממש מדבר גם. אוקיי. גם בגיל 1.5 שנה אפשר להתחיל לסמן לו מה אפשר ומה אי אפשר. הוא יכול גם למשוך את השיער שלך, את לא תתני לו למשוך לך את השיער בגלל שהוא ב1.5 שנה, נכון? לי הוא לא מושך את השיער. אוקיי. לך הוא לא מושך את השיער. לא. למה? לא יודעת. למה לך? היא מגיבה בזה שהוא מושך לה בשיער, אז זה דרך כאילו למשוך את התשומת לב שלה. לא הבנתי, סליחה עוד פעם? מאוד מגיבה בזה שהוא מושך לה בשיער. אז זה דרך למשוך את התשומת לב שלה, או לגרום לה זה טוב להתחיל להראות לו מה מותר ומה אסור גם בגיל 1.5 שנה כמובן, בצורה יותר עדינה. ככל שהוא יגדל עוד קצת, הגיל 2 זה אפילו יתגבר עוד יותר, כי אז יש משהו מאוד נחמד בגיל הזה שהם רוצים לראות שהם שולטים בסביבה שלהם, אז הם יעשו כל מיני דברים דווקא כדי להפעיל אחרים. אז מצד אחד אפשר להבין שזה משהו בריא, מצד שני צריך לסמן לו מה מותר ומה אסור. את אומרת ששניהם באים לחבק אותך, ואז יש איזשהו חוסר שקט של מי מחבק אותך יותר או מי קרוב אליך יותר, או שהוא מתחיל לדחוף אותה? לחבק אותי הוא מגיע. אוקיי. זה גם. אוקיי. אז את מאפשרת לו? באיזושהי צורה, כן. אוקיי. אז את יכולה גם לפעמים להגיד לו, רגע, עכשיו אחותך, אחרי זה אתה. תעשי את זה קצת יותר שוויוני, כמו שאמרת, זה לא הוגן. את יכולה להגיד, אמא היא גם שלך וגם של אחותך. זה אני אומרת. אוקיי. ועכשיו אחותך, ואחרי זה אתה, ועכשיו אתה, ואחרי זה אחותך. זה תורה. כן, את צריכה להראות לה שהמקום שלה נשמר. וזה אקטיביות. אוקיי, זה מאוד חשוב. שיש מתחיל אח ואחות או שני אחים, להתחיל ללמד אותם על איך כל אחד שומר על הצרכים שלו ועל הגבולות שלו, ולא שמישהו לוקח אותם יותר ומישהו אחר מוותר או הפוך. אוקיי, אם יש עוד שאלות, תרגישו נוח. אוקיי, תוך כדי שאתם
חוקרים את דעתכם, אם יש לכם עוד שאלות או לא, אני יכול לספר לכם את מה שהכנתי להגיד לכם. בואו נראה, חלק מהדברים כבר אמרתי, אז בואו נראה אם יש עוד דברים שרציתי להגיד לכם ולא יצא לנו דרך השאלות להגיד. זה בסדר? מישהו רוצה לשאול משהו שאני יכול להתחיל? אוקיי. אז על זה לא דיברנו, אבל כנראה שאתם יודעים את זה, כל הסיפור של החשיפה לתמונות, אם זה בטלוויזיה או ביוטיוב או ברשתות, לשים לב שהם לא נחשפים לזה יותר מדי. זה יכול להוות גורם של לחץ מאוד רציני. אתם איתי? אוקיי. גם לכם זה חשוב שאתם לא תהיו מול הטלוויזיה הרבה. כי אנחנו רוצים לדעת מול הטלוויזיה או מול הפייסבוק או כל אחד והמדיה שלו, כי אנחנו רוצים, נשאבים לתוך זה, וכאילו ככל שאנחנו נראה יותר, יהיה לנו יותר שליטה, נבין מה קורה, אז אנחנו יותר ויותר, אבל זה עושה הפוך. כי אין לנו שום יכולת להשפיע, זה יותר מגביר את החוסר אונים. וככל שאנחנו נמצאים מול המדיה כמה שיותר ויותר, החוסר אונים נהיה יותר גדול ויותר גדול, זה הפוך משליטה. זה בסדר? זה ברור לכם? יש שאלות לגבי זה? תזכרו, יש לי שאלה על משהו כאילו לא בדיוק זה, אבל שאתה מתכתב על זה. דרך אגב. אנחנו מקבלים את המידע, אבל לפעמים מקבלים מידע מכל מקומות, ואז פתאום שואלים שאלה, אני היום שאלו אותי כמה אנשים מתו במלחמה. אוקיי. אני לא רוצה לשקר להם, אבל אני גם לא רוצה להפחיד אותם. ואז כאילו עניתי להם כאילו סוג של האמת, של 1,000, אבל רק מי שגר מאוד קרוב לעזה. אבל השאלה מה עושים מצב כזה שכאילו כן, הם שואלים שאלות שלא יודע, נראה שמעו איזה משהו איפשהו, ואז אני לא רוצה, כמו שאמרתי קודם, אני לא רוצה לשקר להם או לא זה, איך מתמודדים עם הדברים האלה? יופי, יונתן, שאלה מצוינת. אתה מדבר עליהם בלשון רבים, אז אני לא יודע כמה ילדים יש לך ומה הגילאים שלהם. הם תאומים, עוד מעט בני 9. טוב, אפשר להבין למה זה לשון רבים, כי זה תאומים. עוד מעט בני 9, אוקיי. אוקיי. אז אתה יכול, אז אמרו לך כמה אנשים נהרגו, הם דיברו במקהלה או שאחד מהם שאל? לא, רון שאל, אחד מהם שאל. אוקיי, זה שני בנים? לא, בן ובת. בן ובת, אוקיי. אז רון שאל כמה אנשים וגם אחותו הייתה לידו. נכון. אוקיי. אז תראה, דבר ראשון, כשהם שואלים על דברים שהם יכולים, יש בהם הרבה מאוד לחץ או עומס, דברים שאנחנו לא רוצים להיחשף אליהם. הכלל הראשון זה לראות איפה הם נמצאים ומה מעסיק אותם. ומה הם יודעים ומה מטריד אותם. ואז הייתי שואל אותו, טרון, מה שמעת? כמה אנשים נהרגו שם? מה אתה יודע על מה שקרה? הייתי שואל אותו, כדי לדעת איפה הוא נמצא, מה מעסיק אותו. ואז הוא יגיד, מה לדעתך הוא יגיד? שאלה טובה, לא יודע. יופי, אז אל תמהר לענות, קודם כל תראה איפה הוא נמצא. ואז יכול להיות שהוא יגיד לך דברים לא הגיוניים בכלל, ואז תדע בדיוק מה להגיד לו. בעצם, אתה רוצה לראות מה מעסיק אותו, למה הוא כבר חשוף, ואז זה יכוון אותך איפה להגיד לו ומה להגיד לו, וככה לא תעמיס עליו יותר. כן. אוקיי? ואז אתה יכול להגיד לו, אחרי שהוא אומר לך מה הוא שמע, שמתו הרבה מאוד אנשים אין יותר גבול שם וכל הזמן מסוכן ללכת לשמוע מה הוא אומר ואז תתחיל לתקן אותו. יש גבול, זה מסודר, נהרגו הרבה מאוד אנשים, אתה שואל בדיוק כמה? 1,000 אנשים, תגיד את האמת. אם הוא שואל כמה, אז הוא יכול להתמודד עם זה. ואז תעצור ותראה מה קורה לו. תן לו לשאול עוד. לפי מה שהוא שואל, ככה אתה עונה. כל התשובות שאתה נותן לו צריכות להיות תשובות שבהן אתה נושם, אתה מבוסת, ואתה מגביר מה שיש ביטחון, שעכשיו צה"ל מאוד חזק, הגבולות שמורים, יש לנו את המעמד שלנו, פה אנחנו בטוחים באזור הזה, גם באזור שם עכשיו הרבה יותר בטוח כי הצבא נמצא.
מה אתה עוד חושב על זה, הייתי שואל אותו? מה עוד מעסיק אותך לגבי זה? ואז תעשה לו סדר בדברים. אוקיי? כל ההמלטות שנכנסת למפגש שלנו קצת מאוחר, אני חושב? שמעת את ההתחלה? לא שמעת את ההתחלה, לא. אוקיי, אז תעזור לנו לעשות חזרה על מה שאמרנו. ברגע שהוא יתחיל לדבר דברים ולספר מה הוא שמע, מה הוא יודע, איך כדאי להבנות את זה? מה אתם אומרים? מה אתם רוצים להגיד ליונתן? איך כדאי להבנות את הסיפור של הבן? שהוא מספר מה מטריד אותו? לעזור לו לעשות מה קרה קודם, מה קורה עכשיו, קצת סדר. לא לדבר יותר מדי על רגשות, אלא על היגיון ועל קוגניציה. שקרה ככה וככה, לכן זה ככה וככה, עכשיו זה ככה, ואחרי זה יהיה ככה. או שמעת את זה ואת זה ואת זה, אבל האמת היא ש1, 2, 3, 4. לעזור לו לסדר את זה בחשיבה, את האירוע, את מה שהוא נחשף אליו. זה מאוד חשוב. לעזור לו לעשות עם משהו שהוא מרגיש איזשהו חוסר אונים, משהו מציג לו, לעזור לעשות משהו אקטיבי. אוקיי, בוא עכשיו נסדר את זה ואת זה, בוא נצא לעשות זה כך וכך. בוא, אם אתה רוצה לכתוב משהו לחיילים, או לכתוב משהו למישהו שעבר עליו משהו, או איזשהו שיר, בוא נעשה את זה. ואני אנסה להעביר את זה הלאה, שזה יגיע למישהו שיכול ליהנות ממה שכתבת. המפתח הוא לייצר פעולה ועשייה כנגד חוסר אונים, ואי סדר במחשבות וברגשות של מה שקרה. זה מאוד יכול להרגיע, במידה ואתה רואה שהוא מאוד מאוד מוטרד. אוקיי, עניתי על השאלה, יונתן? כן, אחלה, תודה. אוקיי, אם יש לך שאלות נוספות או שאלות סמוכות, או כל שאלות? אני רוצה לדבר על השאלה של יונתן. כן. ואם המידע שיש לה הוא מאוד מאוד מורן, למשל היא ראתה תמונה של ילדה בעיתון, והשאלה היא למה בכלל הילדה הזאת בעיתון? היא לא יודעת, לפעמים אני מסתכלת על דברים שכתוב בעיתון, פשוט כי כתוב אותם בעיתון, זה דברים מסמכים, זה ילדים שקיבלו פרסים או כל מיני דברים כאלה, ופתאום היא רואה תמונה של ילדה בעיתון. אוקיי. היא שואלת בדיוק שאלה. אם היא רואה את החברה שלה שנחטפה בעיתון? גם ילדים אחרים. שנחטפו? נגיד. לא, תגידי ליד. אוקיי, ילדים נחטפו, לא משהו חיובי. אוקיי, היא רואה בעצם ילדים שקרה להם, הם חלק מהאסון הזה, הם נפגעו, היא רואה אותם בעיתון. ואז זה משהו שלא קרה, זה משהו היפותטי, נכון רעות? זה בסדר, טוב שאת שואלת את זה. ואז היא באה והיא אומרת, אמא, מה היא אומרת? למה היא נמצאת בעיתון? אוקיי, הייתי שואל אותה. מה היא מבינה? למה היא נמצאת בעיתון? היא בטח תנחש שהיא קיבלה איזה פרס, או שהיא שחקנית, או שהיא... אם היא ראתה ילדה שהיא נפגעה מהאסון הזה, מהתקיפה הנוראית הזאת, היא תגיד שהיא קיבלה פרס כשחקנית? כן. ברגע שיש תמונה בעיתון שבדרך כלל עיתונים שהיא נחשפת אליהם, זה תמונה של ילדה שעושה משהו, וכשהיא שואלת למה הילדה בעיתון, בימים רגילים של לפני שבועיים, אז היא מקבלת תשובה, הילדה הזאת היא שחקנית, היא עושה ככה, או הילדה הזאת... אז אם יש מישהו בעיתון, היא מניחה שהוא עשה משהו... אני חושב שאם היא תראה ילדה עם פצעים, עם דם, עם בכי... לא תראה ילדה עם פצעים. מה היא תראה בעיתון? זה לא תמונות כאלה. אוקיי. תמונה שמקבילה בעיתון זה תמונה של ילדה. כן. מאוד חמודה. היא לא מבינה את מה שכתוב ככה. אוקיי. אז הייתי לוקח אותה לאיפה שהיא נמצאת. האם גם את היית רוצה להופיע בעיתון? היא שחקנית, היא קיבלה פרס. זה מה שמעסיק אותה, נכון? העניין של... אז הייתי הולך עם זה, בכלל הייתי מתייחס למשהו אחר. פשוט אומר לו משהו שהוא לא אמת. לא, זה לא נכון. אני הולך עם איפה שהיא נמצאת. מה שמעסיק אותה כרגע, זה ילדים שנמצאים בעיתון והם עשו משהו טוב או קיבלו פרס. זה מה שמעסיק אותה. עכשיו אני נמצא איתה. מה? כן, אז הייתי נשאר איתה עם זה. למה להכניס משהו נוסף כרגע? אין צורך. זה לא אמת. בעצם מה שמעסיק אותה זה שעושים משהו טוב או עושים איזשהו משהו ונכנסים לעיתון. זה מה שמעסיק אותה עכשיו. היא לא מפוחדת ממשהו שקרה או מבועלת. ואז הייתי הולך עם מה שמעסיק... לא חושבת את זה כשאלה מפוחדת. כן, אז הייתי הולך איתה עם
תגידי, את היית גם רוצה לעשות משהו מאוד מאוד מוצלח ולהופיע בעיתון? היית רוצה, מה למשל היית רוצה, מה חושבת שאת יכולה להצטיין? הייתי הולך עם זה שהיא רוצה שיציינו אותה. זה מה שהיא רוצה בעצם, או זה משהו שקוסם לה, שמישהו עושה משהו טוב, אז שמים את התמונה שלה. הייתי הולך עם הדברים הטובים שהיא עושה, ושהיא יכולה לעשות, והייתה רוצה לעשות. והייתי אומר לה שזה נהדר שעושים דברים ומקבלים פרסים. הייתי נשאר עם זה, אין צורך פה לעשות משהו אחר. היא בת 4.5. על הילדה הספציפית שנמצאת בעיתון. מה? לא היית מסביר על הילדה הספציפית שנמצאת. לא, זה לא רלוונטי, זה לא מה שמעסיק אותה. ברגע שיעסיק אותה משהו שקשור לחברה שלה שנחטפה, ברגע שתהיה מוטרדת עם משהו, אז אני אלך עם משהו שאני יכול... כרגע מה שהיא רואה, מישהו שכאילו קיבלה פרס בעיתון. הייתי לוקח את זה לשם, לא צריך להעמיס משהו נוסף כרגע. זה לא עניין של להגיד את האמת או לא. בעצם מה שמעסיק אותה זה מישהו שעשה טוב, מקבל במה בעיתון, והייתי אומר, לפעמים ככה, לפעמים ככה. זה בכלל לא קשור לחששות או חרדות. אם היא תראה את החברה שלה שנחטפה, והיא תשאל למה היא בעיתון, היא עשתה משהו טוב, אז זה כבר יותר מסובך. טוב, שלא נגיע למצב הזה, שהיא תגלה, זה שהיא נחטפה דרך זה שהיא תראה אותה בעיתון. אבל אני לא יודעת מה התוכנית של משרד החינוך בנושא. ויש לצפות את הילדים כגן, בקבוצה. אוקיי, מה, זה גן חובה? גן טרום חובה? לא. אוקיי, הם כרגע לא הולכים לגן, אני מבין. כרגע לא. אוקיי. אז אני מניח שלפני שהם ילכו לגן הם יעדכנו אתכם מה הם הולכים לעשות. אני מניח שהם גם יתודרכו ויקבלו... אני חושבת שהיא נמצאת בקשר עם כל מיני גורמים, אני מאוד מקווה שזה יהיה בסדר. אם היא רואה אותה, תמונה שלה או משהו שלה, הייתי שואל אותה מה היא יודעת שקרה. תמיד ללכת לראות איפה היא נמצאת ומשם להתחיל. משם להתחיל להרגיע, משם לתת את האמת בצורה שהיא הכי מבוסתת והכי משדרת ביטחון ותקווה. אוקיי, רעות? כמה לחץ את עכשיו מ-1 עד 10? 7. טוב, כל הכבוד. ירד מ-10. טוב מאוד. להריח הרבה פרחים ולכבות הרבה נרות. יונתן, אתה יודע למה אני אומר על פרחים ונרות? אוקיי, מישהי רוצה להסביר לי, יונתן? יורם אמר קודם להריח פרחים, ואחרי זה למשוך הנרות ולמשוך המור, ואחרי זה למשוך ליד. ולמה זה חשוב, רעות? למה זה עוזר? למה זה מוריד חרדה? מה ההסבר? בטח שאת זוכרת. את נראית לי מאוד אינטליגנטית. את היית בחרדה 10. כשאנחנו בחרדה 10, גם החשיבה היא לא כל כך... עדיין זכרת הרבה, וזה טוב. כשאנחנו בלחץ, גם היכולת ריכוז שלנו יורדת. בעצם כשאנחנו בלחץ, אנחנו במצב הישרדותי, והגוף נמצא בנשימות שטוחות ומהירות. ברגע שאני נושם בצורה איטית, כמו מריח פרח, ומכבה נר, שאני מריח כמה פרחים, מכבה כמה נרות, הגוף בצורה מכנית עובר ממצב של לחץ הישרדותי למצב של רגיעה. למה נזכרנו בזה עכשיו? איך זה עלה שוב? אוקיי, פרחים ונרות, כן. אוקיי, יונתן, זה כלי מאוד חשוב, שאם אנחנו בלחץ, או ילדים בלחץ, לנשום עמוק ולשחרר את האוויר לאט, כמה נשימות כאלה ממש מורידים את רמת הלחץ בצורה שהריכוז חוזר והוויסות חוזר. אז זה משהו מאוד מאוד חשוב. אוקיי, עוד שאלות. בואו נראה אם יש משהו שרציתי להגיד לכם ולא אמרתי. בקבוצה הקודמת, בעצם זה המפגש השני שאני עושה,
עשיתי קבוצה אחת בנושא הזה, ועכשיו קבוצה שנייה. בקבוצה הקודמת עלה איזשהו נושא מאוד חשוב, שהייתה איזו אימא שאמרה מאוד בכנות, שהיא מרגישה לא נוח לשיר או לצחוק או לעשות פעילויות עם הילדים שהם כיף, היא מרגישה לא נוח לעשות את זה כמו אשמה כזאת. אז זה נראה לי נקודה מאוד חשובה, גם לכן, ואני רוצה לומר שדווקא בעת הזאת אנחנו צריכים לעשות את הדברים שאנחנו עושים בדרך כלל, אנחנו צריכים לעשות דברים שעושים לנו טוב, דווקא ממקום של להראות שאף אחד לא יכול לכבות את הרוח שלנו, ואף אחד לא, זה כאילו לתת להם פרס אם אנחנו לא עושים דברים שטוב לנו. ההפך, להראות שיש לנו זכות ליהנות, יש לנו זכות לחיות, ולא להרגיש אשמה שהיא לא לעניין. זה חשוב גם לנו כבני אדם, וגם לילדים שלנו. ואם אנחנו עושים ספורט בשגרה, לעשות ספורט. אם אנחנו עושים יוגה, לעשות יוגה. אלה במיוחד דברים שמפיגים. אם אנחנו עובדים, להתרכז בעבודה, להיות פרודוקטיביים, לא לחשוב שזה לא בסדר כלפי אחרים שנפגעו. ההפך, זה להוכיח שלמרות שניסו להרוס לנו, אנחנו מחזירים להם בזה שאנחנו כן חיים את החיים שלנו. זה מאוד חשוב לא להישאב לאיזושהי אשמה. אז זה דבר שבמפגש הקודם חשוב לי להגיד לכם. מה שאני רוצה לעשות, בימים האחרונים ראיתי איזושהי תמונה ששלחו לי באחת הקבוצות, אמרתי, התמונה הזאת טובה בשביל לסכם את המפגש שלנו היום. אז אני אראה לכם את התמונה הזאת, ואני רוצה שבתמונה הזאת תראו אמא וילדה. תנסו להסתכל על התמונה ולתת לאמא ולילדה המלצות. בעקבות ההרצאה ששמענו עכשיו, בעקבות השיחה שלנו, אתם כבר, יש לכם ידע. אני רוצה שתתנו לאמא בתמונה איזשהם המלצות לפי מה שאתם קולטים בתמונה. אז אני אעשה share screen, ואני אלך לתמונה הזאת. אולי ראיתם אותה. שהתכוונתי. זה מה שהתכוונתי. אוקיי, אתם רואים את התמונה? דברו אליי כי אני לא רואה אתכם. רק אני אעשה פאנל. אוקיי. אז מי יכול לקרוא את מה שכתוב למעלה? לכל האימהות שמרגישות שהן לא עושות כלום והן רק עם הילדים בבית. מצוין, תודה נוי. אוקיי, שימו לב מה קורה בתמונה. מה לדעתכם, איך האימא הזאת, האם היא הייתה בהרצאה שלנו או לא? הייתה. לפי מה את אומרת את זה? היא מגנה על הילדה, כאילו... זה באמת התחושות שאני לפחות מרגישה, שאני מגנה על הילדים שלי, כאילו שלא יהיו חשופים לכל הזוועות שאנחנו חשופים אליהם, שהם לא יהיו כאילו כמה שיותר להשקיט, כמה שיותר להיות בשגרה שהם רגילים, למרות שהשגרה היא לא נורמלית באמת, לא באמת בשגרה שלנו. אז כאילו לשמור על הילדים שלנו מהרוע הזה שקיים בעולם. את מזדהה עם הלוויה שבאה להגן ולשמור על הילדים. מצוין, נוי. מישהו עוד רוצה להגיד משהו בעקבות ההרצאה על התמונה שאנחנו רואים? לא יודע, לי זה מרגיש שכאילו שהיא מאוד מנסה, אבל כאילו שהיא עוד שנייה, כאילו עוד שנייה זה בורח, והיא לא מצליחה. אוקיי, ומה אנחנו למדנו בהרצאה היום? שמה כדאי להראות לילדים? אני לא הייתי בכולה, אבל אני לוקח את הצד של לא יודע, שלא לנסות להסתיר מצד אחד את שני, כאילו לראות איפה הם נמצאים ולפי זה לראות איך מגיבים להם. שימו לב כולכם על הפנים של האמא הזאת. ושימו לב על הילדה הזאת שמסתכלת על הפנים של האמא הזאת, שימו לב על הפנים של הילדה. מה אתם רואים שם עכשיו? מה הילדה? הילדה מפוחדת. בדיוק. למה היא מפוחדת, יונתן? מה היא קולטת? יכול להיות שגם אמא שלה מפוחדת. יכול להיות, תסתכל על התמונה יותר מקרוב. אמא שלה נמצאת במצוקה, בלחץ, לפי השפת גוף שלה, לפי הפנים שלה, לפי התנוחה. הילדה רואה את אמא שלה והיא מבוהלת. אז מה אנחנו רוצים להגיד לאמא הזאת?
א' שהיא... עושים לטוב. סליחה? יונתן שוב? לא, אני מתחבר למה שאמרת ברגע בסוף הזה, שצריך להמשיך לעשות דברים שעושים לנו טוב. בדיוק. אני הייתי רוצה להגיד לה שהיא אימא מדהימה שהיא רוצה להגן על הילדה, אבל שקודם כל תשים לב, כי הילדה קולטת את החוסר שקט שלה. אז כל הדברים השחורים האלה, שימו אותם מחוץ לדלת, סגרי את הדלת, תנשמי עמוק, תשתחררי, תשים פנים אחרות, כי הילדה שלך רואה אותך. חשוב מאוד, כמו שאמרתי לכם, החרדה של הילדים היא לפי מה שהם קולטים אותנו, וכרגע הילדה הזאת קולטת את אמא שלה בלחץ, אז האמא חייבת גם בשביל עצמה וגם בשביל הילדים לעשות כל הדברים שירגיעו אותה. אז יונתן אומר, לעשות ספורט, לעשות דברים שכיף לה, קצת להשתחרר. אם היא מאוד מאוד בלחץ, היא צריכה לעשות את כל מה שצריך כדי להירגע. אם היא צריכה להיות עם חברה שטוב לה להיות איתה, אם היא צריכה את אמא שלה פה, אם היא צריכה את הבן זוג שלה פה, אם היא צריכה לא ללכת לעבוד, או כן ללכת לעבוד, שעכשיו האמא הזאת צריכה לחשוב מה עושה לה, מה מחזק אותה, שכל השפת גוף שלה תראה אחרת. מה את אומרת, נוי? קשה לי להגיד שהשפת גוף יכולה להיות אחרת, כי אני בעצמי מאוד, מאוד מפחדת מהמצב הזה. אני באמת, כאילו האמון שלי בצבא שלנו שיצטער כצבא הכי חזק בעולם ובמדינה כאילו זה מצב שהוא לא נורמלי, מה שאנחנו נמצאים. זה מצב שהוא לא נורמלי, הוא מכעיס, ועבד איזשהו ביטחון ואמון. אני מסכים איתך, אבל את צריכה לחשוב מה יעזור לך להחזיר את הסנס של הביטחון שלך. וכל דבר שהוא רלוונטי, צריך לעשות אותו. כרגע את לא יודעת... אני בקושי ישנה בלילות מאז שזה קרה, שאני כאילו לא סומכת, אני לא סומכת גם על הצבא, אני לא סומכת על אף אחד, אני כאילו במצב הזה שאנחנו נמצאים, אני אומרת, זה כאילו, זה אדם לאדם, זה כל אחד לעצמו פה. אפשר להבין אותך לגמרי, ואני מאוד אוהב את הכנות שלך ואת היכולת שלך לשתף אותנו בזה. מה שאני רוצה לומר לך זה, שימי לב כמה את חשופה למדיה ותורידי את זה בצורה משמעותית, א', ב', תעשי דברים שיתנו לך קצת שליטה, כמו לדבר עם חברות, לסדר דברים, לשלוח מוצרים ולהתנדב מה שאפשר. זה דבר שני. דבר שלישי, דברים שמרגיעים אותך, תעשי אותם. דבר רביעי, את חייבת לישון. אם את לא ישנה, אז הלחץ שלך יעלה. את חייבת לישון בצורה מסודרת. מה שיעזור לך לישון, לכי על זה. אם זה לישון עם מזגן, אם זה כדור שינה, אם זה דברים שאת יודעת שאם יהיו לך אותם את תשני יותר טוב, תדאגי לזה. עכשיו, יש לך את הזכות לדאוג לעצמך, כי את חייבת לצאת מהלחץ שלך, גם בשביל עצמך וגם בשביל הילדים. אז אלה הדברים. כרגע אני יכול להגיד לך מהחוויה שלי, שהייתה פה פשלה ופדיחה, אבל הצבא יודע להתארגן מחדש, והצבא יודע להפיק לקחים. ואני חושב שהדבר הנורא הזה שקרה לנו, הוא גם דבר שיאפס אותנו. אנחנו באמת, יש לנו את היכולת להחלים מהסיפור הזה. זה מה שאני אגיד לך מהתחושה שלי, את לא חייבת לקחת את מה שאני מרגיש, אבל זה באמת מה שאני מרגיש. ויש לנו חוסן... אני הולכת לישון, כשאני מסעה לכם בערב, אני חושבת על 200 חטופים שאין שם. אני לא מצליחה, המחשבות לא מצליחות להסתכל. איפה המדינה שלנו? אני כאילו באמת שואלת. למה זה לא יכול לקרות לכל אחד מאיתנו? למה זה לא יכול לקרות שוב? אם כאילו אמרנו שהשואה זה משהו שלא יחזור על עצמו, מה שעברנו זה שואה. זה לגמרי שואה 2, אני לא רואה בזה... זה הדבר הכי גרוע שקרה מאז השואה, אני מסכים איתך 100%. נכון. זאת שאלה מצוינת, איך יכול לחזור הביטחון. וזה שאת חושבת על האנשים, מה שקרה להם אנשים ששם, זה הערבות ההדדית והאכפתיות שיש לנו, גם לגבי האנשים האחרים וגם לגבי איך אנחנו פה נרגיש בטוחים. אבל דווקא השאלות האלה וההבנה הזאת יחייבו אותנו לא לחזור על הטעות הזאת.
גם בכל הרמות, גם ברמה של המדינה, גם ברמה של הצבא. בדיוק זה בדיוק ההיסטוריה שחוזרת על עצמה, זה בדיוק, כאילו אני אומרת איך לא הפקנו לקחים ממלחמות עבר, איפה המודיעין שלה, כאילו יש לי כל כך הרבה שאלות בראש, אני אומרת, הבית שלי הוא כבר לא מבצרי, כאילו, אם זה מה שהיה, אז אני כאילו באמת בפחדים מהסיטואציה הזאת, אז אני כאילו, לא יודעת. זו בדיוק התחושה, אני לגמרי איתך. אם הבית שלנו כבר לא המקום המבצר שלנו, המקום שהמוגן שלנו, איך אני יכולה לא להיות כמו האמא הזאת בתמונה? איך אני יכולה לשדר כאילו עסקים כרגיל כשהם לא, הם לא באמת, אני מנסה בכל כוחי, אבל זה לא המצב. איפה אתם גרים? אני גרה בראשון לציון, אוקיי. יש לכם ממ"ד בבית? כן. הממ"ד שלכם תקין? כן. אוקיי. אז עכשיו כרגע הסכנה היחידה שיכולה להיות זה במובן הזה שטילים יגיעו לראשון לציון ואז אתם מתארגנים מאוד יפה, נכנסים לממ"ד. לא רק, גם מחבלים. מאיפה אני יודעת אם כל המחבלים נתפסו. אוקיי. יש כאלה שהצליחו להגיע למרכז. אוקיי. כל יום אתה נמצא בבית. אני עבדתי בנתיב העשרה, עבדתי בכפר עזה. יצא לי להיות שם 50 מטר מהגבול. כרגע את לא הולכת להתקרב לאזור הזה. לא, אבל... כרגע אם... היה יכול לקרות בשבוע שעבר, כשכן הייתי. הפחד שלכם הוא לעניין, הוא לא מנותק מהמציאות, אבל אם אנחנו מסתכלים היגיון, ההיגיון אומר שהסיכוי שתיפגעו, או מאירוע פחד שאנחנו ניפגע, או מטילים, הוא נמוך מאוד, הוא אפילו יותר נמוך ממה שהיה לפני האירועים האלה. זה מה שההיגיון אומר. החרדה והחוסר שקט קצת מאפתים את המציאות. היום יש מחסומים בכבישים, היום צה"ל, כולם, כל המילואים, עומדים ומסתכלים על כל הסכנות. אנחנו הכי בטוחים משהיינו לפני זה. והתחושה הגופנית והחרדות מראות כאילו זה לא מאפסות את המציאות. המציאות היא שאנחנו יותר בטוחים עכשיו. זאת המציאות. עכשיו, אם אתם לא חושבים שזה הגיוני מה שאני אומר, אני אשמח לשמוע אתכם. זה די הגיוני, אבל... תודה רבה. תביא את ההיגיון, אל תתני לחרדה להשתלט. שניכם נשים מאוד חכמות, תפעילו את השכל, תפעילו את ההיגיון, אל תיתנו להלך המחשבתי של החרדה להשתלט על ההיגיון. זה בסדר שיש את החרדה, אפשר להבין אותה, זה בסדר הכעס, זה בסדר שהלך האימון, אבל תשתמשו בהיגיון שלכם ותיתנו לא להוביל את העניינים, לא למחשבות שבאות עם החוסר שקט, כי הן לא מציאותיות. כן, אבל ייגמר המבצע ואף אחד מאיתנו לא יודע איפה ייגמר. ועם ההשלכות של זה צריך להתמודד. יהיה צריך לחזור לעבוד בכפר עזה ויהיה צריך לחזור לעבוד תהיה לך את היכולת לבחור איפה את רוצה לעבוד, ותלכי לעבוד רגע שתרגישי בטוחה, ואיפה שההיגיון אומר לך שאת יכולה לעבוד שם, ואני מאוד שמח שאתן משתפות בשאלות האלה, ואני מאוד מצטער שאני לא נמצא במי שמקבל את ההחלטות, אבל אני יכול להגיד לכם שהרבה אנשים, כולל אני וכולל חלק מכם, לא ייתנו לדברים האלה לחזור. אנחנו למדנו מהסיפור הזה. זה לא הולך, מה שהיה אתמול לא יהיה מחר. לא צריך, הברק יקע פעמיים, פעם שלישית הסיכוי שהוא יורד. ואנחנו נדאג לזה. כולנו, זה לא משהו שעוברים עליו על סדר היום. אז צריך לשאול משהו, יונתן. כן, אז אני שואל על המתודולוגיה, אני מצטער שאני לוקח את הדיון הזה למקום אחר, זה בסדר, אבל גם שדיברת קודם על הילדים, כאילו, דיברת שהדרך להתמודד עם החרדה זה כאילו, מה שאתה עושה עכשיו, אתה כאילו מדבר על בסיס היגיון, כאילו, והרבה אומרים דווקא שזה כאילו, שזה עולמות אחרים, כאילו, למה רגליס מנסה להתמודד איתו עם היגיון, זה כאילו, הרגיש לי שזה לא מסתדר, כאילו. מסתדר יופי, יונתן. Trust me on that. מה שהקטע... תתן עוד מינה על זה, אבל... כן, כן, בשמחה. הקטע של רגש, הדבר הכי טוב להתמודד מול רגש זה הוויסות של הרגש. איך אני מבסט את הרגש, שולט בו ולא הוא שולט בי. והרבה פעמים ההיגיון יכולים לעזור בוויסות של הרגש. זה לא אומר שאני לא ארגיש, אבל אני לא יכול לתת לרגש להשתלט. זה אף פעם לא טוב. צריך לדעת להשתמש ברגש ולבסט אותו.
ושהוויסות ינהל את העניינים ולא הרגש עצמו. לכן כל דבר שאני עושה כדי לבסט את הרגש, לא למחוק אותו או לבטל אותו, אלא שהוא יהיה בשליטה שלי. ככה אני מפוקס, ככה אני מתמודד טוב יותר, ככה יש לי את היכולת לחיות טוב. זה הרבה פעמים שאני מטפל באנשים, זה הריפוי שלהם. לקחת את הרגשות שלהם ולהשתמש בהם בצורה שתקדם אותם, לא שתגרום להם לשכב. והיכולת לחשוב, היכולת לבסט בכל דרך שהיא רלוונטית, היא עוזרת פה. כרגע פה ההיגיון יכול להגיד לרגש, אוקיי, אתה נמצא, אבל ההיגיון אומר אחרת, ואין עניין לשקוע לתוכך כרגע. אני רוצה לראות מה המציאות, רוצה להיות מחובר רגליים על הקרקע, עדיין לראות את הרגש, אבל עם רגליים על הקרקע. זה בסדר? יונתן. כן. אתה נחמד אליי, אתה לא רוצה להקשות, אז אתה אומר כן. יפה, יפה. לא, יש אמירה כאילו, זה קצת אמירה כאילו, אמרת מצד אחד אני לא רוצה לבטל את הרגש, אבל כאילו פה זה קצת, כאילו, זה מין אמירה, זה קצת לא להתחבר לי. כן ההיגיון קצת ניסה לבטל את הרגש. לא לבטל, לבסט. לבסט. שהוא לא יציף אותי. אם אני אתן לו להציף אותי, אז אני אהיה בבעיה. אני רוצה להקשיב לו, אני מבין מאיפה הוא בא, אבל אני לא יכול לתת לו להציף אותי, כי אז אני לא יוכל להתמודד. יגיע חוסר אונים שיעשה לי יותר רע. אוקיי. אבל ההיגיון לא מבטל את הרגש? לא, אנחנו לא רוצים לבטל. אתה רוצה לתת לו קודם סוג של מקום ורק אז אוקיי, אם אתה יכול לתת לו מקום בלי שהוא יציף אותך, תוך כדי ויסות, אנחנו בכיוון הנכון. ההיגיון עוזר לויסות, אם יש כלים אחרים לבסט זה בסדר. אבל אלה דברים מאוד חשובים שאולי בהזדמנות אחרת נוכל להיכנס אליהם יותר לעומק. השיחה שלנו הייתה מוקצבת לדעתי לשעה ואנחנו קצת אחריה. אני מקווה שזה היה לכם לעזר. אם אתם רוצים להגיד משהו על איך זה היה לכם, לסכם, מילות פרידה, אני אשמח לשמוע מי מכם שרוצה להגיד משהו. תודה רבה שהקדשת את הזמן, זה ממש לא מובן מאליו. זה גם קצת מגיע. אוקיי. אני אגיד שאני הייתי רק בחלק קטן, אבל כאילו כן גם מאוד אהבתי את זה שזה לא היה איזה סוג של הרצאה פרונטלית, כאילו, אלא גם שיתוף ומקום לשאלות, שבאמת נבין מה שמעניין אותנו. כן, אני לא יכול אחרת, אני הולך לאיבוד בהרצאה, אני צריך את התקשורת, אז זה היה מתאים גם לי וגם לכם, זה טוב. תודה יונתן על הפידבק. תודה רעות על הפידבק. אז נקווה שהימים של השגרה יבואו במהרה, תשתמשו בכלים שקיבלתם, ונקווה שיהיה לנו בשורות טובות. תודה רבה. תודה. להתראות.